אם אתם סובלים מפחד מנחשים, רגע, רגע, אל תנתקו, זה בדיוק בשבילכם. ואם אתם מכירים מישהו שסובל מפחד מנחשים, גם כדאי שתלמדו מה לעשות. והאמת שזה שיעור לגבי כל פוביה אחרת. אבל קודם כל בוא נגדיר מה זה פוביה. פוביה זה הפחד מתוצאה ממשהו שעדיין לא קרה. תראו איזה הגדרה נחמדה. פוביה זה הפחד מהתוצאה של משהו שבכלל עוד לא קרה. הוא מתרחש בראש שלנו ואנחנו מפחדים ממה יכולה להיות התוצאה כתוצאה ממחשבה שיש לנו שבכלל לא קרתה. דוקטור בנדורה, כן, לא המצאתי את השם שלו, אני יודע שזה נשמע מצחיק, אבל דוקטור בנדורה החליט לערוך ניסוי וזה יעזור לכם מאוד לנפץ כל מחסום שיש לכם בחיים. הוא רצה לנפץ את המיתוס הזה של למה אנשים בעצם, הפוביה הזאת, למה אנשים בעצם מפחדים מנחשים. אני באופן אישי מכיר כמה אנשים קרובים אליי שמספיק לראות נחש בטלוויזיה או לדפדף בפייסבוק והם מרימים את הרגליים, הם פשוט ניבלים כאילו זה נחש שבא להקיש אותם, בא לתקוף אותם. אסור אם אתם מפחדים מנחשים ואני מפחיד אתכם, אבל זה בדיוק הניסוי שדוקטור בנדורה רצה לעשות. לא טיפולים פסיכולוגיים ארוכים ולא משהו טיפול ארוך טווח. אומר איך אני מצליח להשיג תוצאה וללמד את המוח האנושי לא לפחד מנחשים או מכל דבר אחר, כי הטכניקה הזאת עובדת באמת על כל דבר. מה שעושה הוא פרסם הודעה בעיתון של האוניברסיטה ואמר אם אתם מפחדים מנחשים אני אשמח לעזור לכם, בואו תשתתפו בניסוי. כל מה שהוא עשה בניסוי זה הוא לקח נחש והוא שם נחש בתוך טרריום כזה, זה כמו אקווריום מזכוכית, הוא שם בפנים את הנחש והוא גרם לאנשים שמפחדים מהנחשים לראות קודם כל נחש בכלוב, אחר כך לראות בן אדם אחר דרך טלוויזיה, הכל היה דרך טלוויזיה, הולך לנחש, נוגע בו, אחר כך לראות את הבן אדם בטלוויזיה, מוציא את הנחש ומלטף אותו, וכל פעם הוא הגביר את המדרג, ותקשיבו טוב, זה החשיבות של כל השיעור הזה, הוא הגביר את המדרג. בשלב הבא הוא אמר להם, תקשיבו, מה יגרום לך להרגיש בנוח להיכנס לחדר עם נחש? אז אחד אמר, אני בכלל לא רוצה להרגיש בנוח להיכנס לחדר עם נחש. הוא אומר, אוקיי, אז בוא נעשה רק צעד אחד בתוך החדר כשהנחש סגור בכלוב. הוא אמר, לא, אני רוצה מסכה כזאת, כמו של הוקי, שהכל הזכוכית מצופה, ואני רוצה גם לבוש מגן אם הוא פתאום יקפוץ עליי. הוא אומר, אין שום בעיה, וכך הוא אימן אותו איך להיכנס צעד אחד לתוך החדר, איך להיכנס שני צעדים לתוך החדר, איך אחר כך לגשת לכלוב ולא לגעת בו, לטרריום, איך אחר כך לגעת בנחש ולעזוב, ואיך אחר כך בסופו של דבר להוציא את הנחש, לשים לו אותו על הרגליים בלי שהוא זז, עד בסוף שהוא עושה ממש קשר עם הנחש והתייחס לנחש. אני יכול להגיד לכם שהשינוי היה ממצב של אני מפחד, לא רוצה לשמוע על נחשים, לא רוצה לגעת בנחשים, או נחש בטלוויזיה מפחיד אותי, למצב שהבן אדם היה מוכן ללטף נחש, בלי חשש, לקח סך הכל 3 שעות. זה הכל. 3 שעות, הוא הגיע למצב שבעצם הבן אדם מוכן ללטף נחש, מישהו שכל החיים היה בפוביות. ומה מוסר הסקל מכל השיעור הזה? תראו. יש לנו פחדים. יש לנו פחדים מכל מיני תוצאות, מפעולות שעוד לא עשינו. לרוב זה נובע מחששות שהטמיעו בנו בתור ילדים, או מחברים, או מאנשים שהערכנו, או מהתנסויות שהיו לנו באופן אישי. לצורך העניין, אתם אומרים, אני לא טוב במחירות, אני לא יודע כספים, אני גרוע במתמטיקה. כל מיני דברים שיכול להיות שאולי כשעשיתם שיעורי בית יום אחד, אבא שלכם או אמא שלכם צעקו עליכם, אתה לא טוב במתמטיקה, אין לי כוח לעזור לך יותר, ובזה הרגע החלטתם שאתם לא טובים במתמטיקה. אתם טובים בהכל ומוצלחים בהכל, ורק צריכים דבר אחד, להאמין בעצמכם. האמת שאני אוסיף לזה עוד משהו, כי אם תשימו לב, קרה פה משהו מאוד מעניין בניסוי. זה אנשים שפנו והיו מוכנים להשתתף בניסוי, משמע היה להם את הרצון להשתפר. אחד הדברים שאני תמיד מסביר לאנשים, שאם אין לך את הרצון והנכונות להשתפר וללמוד משהו חדש, אתה לא יכול לעשות את זה. לא יעזור כמה המומחה הגדול בצד השני, או בטח אתה לא יכול להשפיע על מישהו אחר שהוא בעצמו לא רוצה לעשות את השינוי. לכן, שינוי נעשה. אחד, שמישהו מעוניין, ושתיים, הוא יעשה במדרג, וזה יכול להיות שינוי מהיר. קחו מחסום אישי שיש לכם, ובואו תראו במדרג מה יהיה המדרג הנכון עבורכם. אם אתם עדיין מרגישים חסומים מלנסות לגעת בפחד שלכם, לכו צעד אחד אחורה, כי תזכרו שפוביה זה לא משהו רציונלי, זה הפחד מהתוצאה שבעצם עוד לא התרחשה. מקווה מאוד שאהבתי ועזרתי לכם לראות איך להיפטר מהפוביות שלכם.
אם אהבתם, שתפו בו מישהו עם פחד מנחשים או פוביות אחרות, ואנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.